היי חברים, תודה שאתם מהערוץ שלי. אז היום אני אעשה לכם סרטון על הלוק הזה, לוק גלמי קצת לפני שאני אכנס לכל האטרף של פורים. אני רוצה כאילו להגיד לכם מה אני מתכננת לעשות. יש לי כמה רעיונות לפורים שכבר רשמתי לי והם בתכנונים, אבל אני כן נורא רוצה לשמוע את הדעה שלכם, אז אני עושה כל מיני סקרים כאלה בסטורי באינסטגרם, אז אל תשכחו כזה בסוף הסרטון ללכת ולעקוב אחריי כדי שתשכחו להשפיע וגם להגיב. אם יש לכם רעיונות לכתוב לי בתגובות בכיף, כאילו תוכל לשמוע כל הצעה שיש לכם. אבל בגלל שאני יודעת שהרבה מהדברים שאני משמש בהם הם מ-eBay או מהאינטרנט, אז אני כן מתחילה מוקדם את הסרטונים של פורים, כדי שאם אתם צריכים לקנות איזשהו משהו, ליצור איזשהו לוק, יהיה לכם המון המון זמן לעשות את זה. אז זהו, ובסרטון הזה אני הולכת לשמש בריסים של קרן ארן המהממת. הנה הקופסה הריקה, הם כרגע עליי. ריסים מהממים, אני באמת גאה בה שהיא הוציאה ליין ריסים משלה, זה לגמרי לא מובן מאליו, זה עבודה סופר קשה וכל הכבוד על זה. כן, אתם תראו במהלך הסרטון מה הדעה שלי על הריסים, איך היה לשים אותם וכל מיני דברים כאלה. אז אם זה מעניין אתכם לראות, פשוט תמשיכו לצפות. אתם צריכים לסלוח לי, אבל השיער שלי הולכת אסוף. פשוט המזג האוויר הזה לא עושה לו טוב, והוא יבש ומגעיל ו... תראו מה עובר עליו, תראו, אני נראית כאילו התחשמלתי. אני מתחילה עם קונסילר כמובן על כל האף, כמו שאתם כבר יודעים. זה הקונסילר של קולורפופ, שאני פשוט ממש אוהבת אותו כדי להכין את העיניים לצלעיות. הרבה יותר מלשים אותו מתחת לעיניים, על זה אני מעדיפה עדיין את השייטיפ שלי, לא יעזור כלום. וללוק היום אני רוצה משהו סופר טבעי, סופר נקי בעיניים, אבל שכן יהיה לזה קצת וייב כזה מאושן, אבל לא ממש, יותר כזה חתולי מאושן, זווית החיצונית. אז אני הולכת להשתמש היום בפלטה הזו של מורפי, אני בטח אכנס ואקח צבעים אחרים מעוד פלטות, כן תמיד עושה את זה, אבל אני הולכת להתחיל עם הצבע הזה כצבע מעבר. אני לוקחת מברשת פלאפית, זה ה-E35 של סיגמה, ואני מתחילה לטשטש את הצללית הזאת בשקע של העין. הצללית הזאת ממש, כאילו בצבע עור שלי, בקושי רואים אותה, זה נטו להכין את השקע לצלליות, פחות או יותר כמו הפודרה השקופה ששמנו, אבל אפילו יותר, כי אני חושבת שזה ממש ממש עדין ומאושן, אז אני מתחילה ככה. אחרי זה היא מברשת יותר פלאפית, אני לוקחת את ה-M441 של מורפי, והצללית הזו הפלטה שהיא טיפה יותר קרה, טיפה יותר חמה, ומתחילה את השטשטה בשקע של העין שלי, אבל אני הולכת למקד את עיקר החומר בזווית החיצונית, ואז לעבור לשקע. אני עוברת לחום הזה בפלטה שהוא טיפה יותר כהה, ושוב, ממקד אותו בעיקר בזווית החיצונית, ומה שנשאר נכנס לתוך השקע. בלוקים כאלה, זה בדרך כלל פשוט מה שאני עושה, זה פשוט מלא מלא גוונים של חום, כדי שיהיה טשטוש ממש כזה יפה, ממש עומרי יפה כזה של החומים. אחרי זה אנחנו נעבור קצת לשחור, ואז איילינר, וזה עושה, נותן את המראה הסמוקי העדין הזה. אני עוברת עכשיו למברשת עם קצת יותר שפיץ, ואני מתחילה לעבור לצבעים הקיים, אני הולכת לערבב בין החום הזה לחום הזה. ממש מעט. ומטשטש את זה קודם בזווית החיצונית ואחרי זה עולה לכיוון השקע בצורה כזו. ואחרי שהנחתי את הצבע עם המברשת הקטנטנה, אני לוקחת שוב את המברשת פלאפית, פשוט עוברת על המעברים. זה הכי חשוב בלוקים כאלה שהם עדינים, זה כל הזמן לחזור ולטשטש כדי שזה יהיה כמה שיותר טבעי. אחרי זה אני לוקחת את הקונסילר של קולורפופ שוב ומברשת קטנה ושטוחה, ומניחה קצת קונסילר על היד, ואנחנו הולכים לנקות קצת האפאף ולהניח צבע על האפאף, פשוט אני חושבת שזה ייראה ממש נקי, כי זה ממש יפתח לנו את העין. אז אני לוקחת ממש מעט קונסילר ותוחמת את העין. חשוב ממש לטשטש את המעבר בין הקונסילר לצללית הקהה, כי אחר כך שנניח את הצללית הבהירה יהיה יותר קל לטשטש. אז אני עושה עין עין, קודם אני מניחה קונסילר, עכשיו אני אניח צללית על האפאף. על האפאף אני הולכת לקחת את הצללית הזו ממקאפ גיק, קוראים לה
ונילה בין, צללית יפהפייה, היא לבן עם קצת שמנת, כאילו וניל זה התיאור המושלם בשבילה. אני לוקחת מברשת שטוחה, משתדלת להניח את זה על כל המקום, על האף שהנחנו בו קונסילר וטפיחות, וזה ממש יפתח לנו את העין. וזה נראה סופר טבעי. כאילו, טבעי. אחרי זה אני חוזרת שוב עם המברשת פלאפית, ופשוט עוברת על המעברים לראות שהכל אחיד ומטושטש. אוקיי, וללוק הזה, בעיקרון שעשיתי אותו לפני שצילמתי, כן עשיתי אותו עם איילנר, אני יכולה לעשות עכשיו בלי איילנר, פשוט עם מברשת שטוחה וצללית שחורה, ולתחום פשוט פה, ולתת יותר איילנר מאושן כזה, וקצת יותר עדין. אז אני לוקחת את Corrupt של Makeup Geek, שזה צללית שחורה מושלמת, ומברשת ממש שטוחה וקטנטנה, ואני הולכת לתחום את הקו מים העליון שלי איתה. ממקדת שוב את עיקר החומר בזווית החיצונית. אני פשוט מתה על המראה המורם הזה שזה נותן, בלי ממש על זה איילנר, אז גם כל מי שמכן שמסתברת עם איילנר, זה פתרון מעולה. והיום לריסים, אני חושבת בריס חדש, הפעם באמת, וזה הריסים של קרן ארן, שהיא יוטיוברית פה, וקודם כל היא בן אדם מוכשר בטירוף, ואני מתה על הסרטונים שלה ועל כל הלוקים שהיא עושה. והיא הוציאה ליין משאלה של ריסים, שזה נראה לי מהמם וייחודי, כי רוב המוצרים שיוטיוברית פה שהוציאו בינתיים זה היו רק ליק וליפסטיקים והיילייטרים, שכאילו, אני לא רוצה להגיד שנמאס לי מזה, כי אני אוהבת מאוד את המוצרים האלה, אבל כיף לראות משהו קצת חדש בשוק. אז קניתי שני דגמים, לדגם הזה קוראים Be Fabulous, והוא נראה ככה, יפהפה. ולדגם השני קוראים Be Glam, שהוא נראה כך. אז אני ממש מתלבטת מה בא לי לשים היום. אני חושבת שאני אלך עם Be Fabulous, שהרצועה שלו שקופה, של Be Glam הרצועה שחורה, ובגלל שלא שמנו איילנר, לא בא לי להתחיל להתעסק עם להסתיר רצועות עכשיו של ריסים, אז אני הולכת להשתמש ב-Be Fabulous, שהן נורא נורא פלאפיות, הן קצת מזכירות לי את הדמי וויספיז של ארדל בפלאפיות שלהן, אבל הן טיפה יותר צפופות, ממש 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 יפות, ממש ממש. ולא יקר, אני לא זוכרת את המחיר, אני אשים אותה פה, וזה הגיע יחסית מהר, ממש אני חושבת לקח לזה אולי פחות משבוע אפילו, אז יאללה, בואו ננסה אותם. אני ממש מתרגשת, אני אוהבת לנסות ריסים. למרות שאני תמיד שמה את הדמי וויספיז, אני כן נהנית לנסות דברים חדשים לפעמים. אז כרגיל, לפני שאני שמה ריס שאני פחות מכירה, אני לוקחת ומודדת אותו על העין. אז הוא די ארוך, ואני כן אצטרך לגזור אותו קצת. אז אני הולכת לגזור בערך שני גושים כאלה של הריס. ויש, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, יש מין פלסטיק, לא, אתם לא תראו את זה בחיים, יש מין פלסטיק כזה בקצה של הריס, שגם אותו אני גוזרת, זה נראה משהו שיציק לי מאוד. מניחה כמובן עם הדבק דואו שלי שאני כל כך אוהבת. כאלה פלאפיות, יואו, איזה מהממים הם. פליז, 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 שהם יהיו נוחות. אוקיי, הן יפהפיות, נתחיל בזה. הרצועה שלהן, למרות שהיא שקופה, היא עדיין קצת קשה, כאילו יותר מורגשת לצורך העניין מהאלה של ארדל, אבל ממש לא נורא, אני חושבת שגם אחרי כמה ימים שאני אלבש אותם פחות הרגישו. הדבר היחיד שממש מבאס אותי זה שהסיום שלהם, כאילו רואים ממש איפה הן נגמרות. כי זה קצת עבה מדי בסיום, שאני נסה כאילו איכשהו לקפל אותם, שפחות תראו איפה הן נגמרות. אז זה לא כל כך עובד. הן יפהפיות, אבל אני חייבת לציין. כאילו אני פשוט מרגישה שבזווית הפנימית הן לא כל כך יושבות לי טוב. כאילו לא מתעגלות לי עם העין. שזה כן מאוד מבאס אותי. אני חושבת שעם לוקים עם יותר אייליינר וסמוקינס פחות ירגישו. כאילו פשוט בא לי שזה יותר יבלה. אז בעין הזאת הריס ממש הסתדר, ופשוט בעין הזאת אני לא יודעת למה אני לא מצליחה לגרום לזה לראות כמו גוש פה.
כאילו הורדתי ושמתי את זה כבר איזה 3 פעמים. אני לא יודעת מה קורה. אוקיי, הצלחתי להדביק אותם, ממש הסתרבלתי עם הרצועה הזאת, אני חייבת לציין, אני עדיין לא כל כך מרוצה מאיך שהן נראות, כי אני חושבת שממש רואים אותם בזווית הפנימית. אני הולכת לעבור עכשיו לשאר הפנים שלי, אנחנו עדיין בצד היבש. אז אני שוב לוקחת את השמן שלי מלוריאל, זה ה-Age Perfect Oil, ולהניח קצת על הפנים, זה פשוט, האור שלי כל כך יבש מהמזג אוויר מאוד יבש שיש לנו עכשיו. שאין לי ברירה. מה שכן חשוב לזכור, כששמים כל מיני שמנים כאלה על הפנים כפריימר, כן זה נותן המון לחות, אבל אני מרגישה לפחות שזה גורם למייקאפ שלי להישאר פחות זמן. אבל כרגע פשוט זה או מראה בריא וחיוני שלא נשאר הרבה זמן, או מראה יבש. זה נוראי, אז אני מעדיפה את זה ככה כרגע. היובש הזה פשוט הורג אותי, השפתיים שלי כואבות, הידיים שלי כואבות, הכל כואב, הכל מתקלב. אני חייבת שירד גשם או משהו, כי זה פשוט די, נגמר לי. סדר היום, אני הולכת לעשות שילוב של השייפ טייפ עם הנקד סקין של אורבן דקיי. אמרתי לכם שאני רוצה לעשות את השילוב הזה, והיום הגיע היום שאנחנו ננסה אותו. אז אני מניחה את השייפ טייפ יותר בחלק הפנימי. ואת ה-Urban Decay אחריו. אוי, זה מהמם. איזה שילוב מהמם, אוי. זה פשוט הופך את ה-Shape Tape לקצת יותר טבעי, כי הכיסוי שלו באמת נורא נורא גבוה וזה מושלם ומהמם, אבל לפעמים לא רוצים את המראה העמוס הזה, אבל כן רוצים את הכיסוי, אז אני חושבת שזה פשוט הפתרון המושלם. להערות, אני יכולה להשתמש בטוש הערה של ביוטי קר, אני ממש אוהבת את הטוש הזה להערות, אני לא שם אותו מתחת לעיניים, בגלל אני כן מרגישה שהוא קצת יותר מייבש אותי, אבל אני כן אשים אותו באמצע של הפנים וגם לא המון, רק לאזן קצת את הלובן של הקונסילר. ולקבע את הקונסילר ואת ההערות, אני לוקחת את הפודרה שקופה של RCMA ומברשת שטוחה של אלף, שתכלס כתוב עליה שהיא לסומק, אנחנו משתמשים בה לפודרה שקופה. לפני שאני אעבור לשאר הפנים, אני רוצה לסיים את העיניים. אני שוב לוקחת את הצללית השחורה ממייקאפ גיק עם המברשת השטוחה, ואני הולכת טיפה לתחום בקו מים, ממש מעט, רק לתת הדגשה לקו מים התחתון, אבל לא יותר מדי, ואני הולכת לחזק קצת את השחור על האף העליון. אני לוקחת מברשת פלאפית קטנה ופשוט עוברת על השחור הזה ששמנו. הריס הזה הולך לשגע אותי, לשגע אותי. וכמובן מאסקרה גם על הריסים למטה. אוקיי. המצלמה שלי הפסיקה לצלם ולא שמתי לב, אבל הנחתי סומק והיילייטר וברונזר. לברונזר השתמשתי בצ'וקלט סולי של טו פייס, ולברונזר השתמשתי בפיץ' טוויסט של מק, להיילייטר השתמשתי במרי לומנייזר ביי דה בום. סורי. אני עכשיו אמלא את הגבות שלי עם האפרון של קולורפופ, כמובן, אתם יודעים שהוא אפרון ממש אהוב פה. אז אני קודם מברישה את הגבות שלי למעלה, ואחרי זה עוברת לצד של האפרון, ומתחילה להשלים את החורים שיש לי בגבות. נותנת להם מראה טיפה יותר עבה ומסודר, לא ממש מעבה אותם, אתם יודעים שאני אוהבת גבות עבות, אבל רק קצת מסדרת אותם, משפצת אותם. אוקיי, לאודם היום בא לי משהו אדום והתלבטתי בין 3. יש לי את ה-Vivid Matte Liquid של Maybelline בגוון 36, יש לי את גוון 67 של מילאני, ויש לי ליקוויד של Lots of Colors בגוון Scarlet Lace, ואני כאילו לא יודעת במה להשתמש. אני חושבת שאני אשתמש במייבלין, פשוט כי הוא גם נגיש יותר לרכישה בארץ.
שכחתי כמה אני אוהבת את האודם הזה ואת הצבע הזה. פשוט כזה... הוא האדום המושלם. אוקיי, אני חייבת לציין שהריסים קצת מוצאים אותי מדעתי. הם פשוט לא יושבו אותי טוב על העין הזה. אני לא יודעת למה, אני לא יודעת מה עובר עליהם ולמה על העין הזאת זה נראה רע ועל העין הזאת זה נראה טוב. וזה מוציא אותי מדעתי. הם כל כך יפות, הריסים האלה, ויש להם פוטציאל כזה מדהים, אבל הם פשוט לא ישבו אותי טוב על הפנים. וזהו חברים, סיימנו, זה הלוק הסופי. בסוף הורדתי את הריסים, קיצרתי אותם קצת יותר, ואז שמתי אותם שוב, ועכשיו הם יותר עובדות. אני חושבת שפשוט זה היה לי ארוך מדי, בגלל זה הסתבכתי בזווית הפנימית. עדיין היה לי טיפה מאתגר יותר בעין הזאת, ואני לא מצליחה להבין למה. אבל אני מקווה שעם הזמן אולי הרצועה תתרכך קצת, ואז הם ישבו אותי ביותר טוב. המחשבות הכלליות שלי שהריסים האלה מהממים ופלאפים ופשוט יפהפיים, אבל אני קצת מתבאסת שאני מסתבכת עם הרצועה. וכן, יש לי ניסיון כאילו עם ריסים, אז לא יודעת מה קורה שם. אבל זהו, אל תשכחו להיכנס לאינסטגרם שלי ולהצביע על כל הסרטונים העתידיים שיצאו לפורים. מה בא לכם לראות? אתם יכולים גם לרשום לי בתגובות אם יש איזה שהם לוקים שבא לכם לראות. זהו, אני אוהבת אתכם המון. אל תשכחו כמובן ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ פה למטה בכפתור האדום של הסאבסקרייב או להירשם כמנוי. אני אוהבת אתכם המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!